השנה התשיעית לעצמאות הייתה שנת עלייה מוגברת וקיבוץ גלויות. עולים באו ארצה ממצרים, הונגריה וארצות אירופה המזרחית. מצרים גרשה את אזרחיה היהודים בעקבות גל גזרות ורדיפות שבאו לאחר מבצע סיני. ארצות אירופה המזרחית פתחו שעריהן בעקבות התמורות המדיניות שחלו בהן. אנו מתקרבים לסיום מבצע קליטת המיליון השני של תושבים יהודים בישראל. מיליון אשר הגיע ארצה החל ביום הכרזת המדינה. השנה עלו 750 אלף איש. ישראל היא עתה ביתם החדש. הם באו על כנפי מטות, הם באו באוניות, הם היו צעירים וקשישים, בני נוער ואימהות מטופלות בילדים. ילדים רבים עלו ארצה במסגרת עליית הנוער. הם התקבלו על ידי אבות המפעל ועברו ישר אל כפרי נוער ומוסדות חינוך. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה. רבים מן העולים הועברו ישר אל מושבי קבע. שיטת המעברות אשר נהוגה הייתה בשנים קודמות הוסלה. יש לפתח את שיממות הארץ, יש ליישב שטחי חקלאות אשר לא נוצלו עד כה. אחד מאותם שטחים היה חבל לכיש אשר יושב מחדש. מתוך 917 נקודות יישוב בארץ, 466 הם יישובי ההתיישבות החדשה. בלי מים אי אפשר. מפעלי מים לרוב נחנכו השנה. עשרות אלפי מטרים של צינורות הונחו. גם אילת הצמאה זכתה למפעל מים משלה. למעלה ממיליארד מטרים מעוקבים לשנה היא תפוקת המים בישראל. שטחי החקלאות המעובדים גדלו השנה ב-80 אלף דונם, ושטחי השלחים ב-120 אלף דונם. על אף תולעת הזיפית שהזיקה לעיבול הכותנה בעמק בית שאן, עלה היבול בשאר חלקי הארץ יפה. רבים מן העולים החדשים הועסקו בכתיף והפרדת הכותנה. גידול הכותנה עזר במידה רבה לביסוס מעמדה הכלכלי של ישראל. ערך הייצור החקלאי עלה השנה ב-20%. יישובי פרוזדור ירושלים חגגו השנה את חג הבציר הראשון, אות ואבן דרך לעצמאות משקית. יוצאי תימן וקוצ'ין נהנו מפרי עמלם. כתיף ההדרים עלה יפה השנה, ותערוכת ההדרים והייצוא החקלאי שנפתחה עקב הוועידה הבינלאומית של מגדלי ההדרים באזור הים התיכון הדגימה הישגים ויבולים. והשקה ועבד וקצור ועסוק. יישובי העולים אספו את יבולם הראשון על אדמתם שלהם והעלוהו תרומה לקרן הקיימת. מסורת ישנה, חג הגז חודש גם הוא. בחורשת המושב נס הרים אשר בפרוזדור ירושלים עקבו אורחים ותיירים רבים אחרי הטקס הישן חדש, עקידת הכבשה, סירוקה והסרת מעטה הצמר החם מגופה. מי שנסתיימה המלאכה והיבול עלה יפה, הגיע את זמר וריקוד. החקלאי עלז ורקד באוספו את יבולו.
הייצור התעשייתי גדל השנה בכדי 4%. 28 מפעלים חדשים החלו השנה בייצורם. תעשיית צינורות הפלדה למיניהם גברה והלכה. קצב העבודה הפך להיות קדחתני. מהר, מהר, הזמן דוחק, יש להניח צינורות מים חדשים. צינור הנפט מאילת לבאר שבע דורש קילומטרים ארוכים של צינורות. קצב האיסור הדביק את קצב העבודה. הלמות המכונות פעמה בד בבד עם הלמות פטישים. גרוטאות הופכות צינורות. אלפי נערים ברחבי המדינה סיימו את לימודיהם בבתי הספר היסודיים. רבים מהם פנו אל מקצועות מלאכה למיניהם. אלו הם טכנאי הקירור, המכונאים, המסגרים, החרצים, הנגרים, טכנאי הפנים ומנהלי העבודה. אלו הם אנשי המקצוע של העתיד הקרוב ביותר. עבודה מוגברת, מאמץ להגדלת פריון העבודה והייצור, ראויים ללא ספק לפרס. למצטיינים במאמץ להגברת פריון העבודה, הוענקו גם השנה פרסי העבודה על שם אליעזר קפלן. ותמצא כאן טרקטוריסטית ופועל ותיק ואף עולה חדשה, אלה בצד אלה. תערוכת התעשייה שנערכה בחיפה הציגה קובל עם ועדה הישגים מפוארים ביותר. מוצרים אשר חלק נכבד מהם מיועד לייצוא. תפוקת הפוספטים עלתה לכדי 120 אלף טון לעומת 85 אלף אשתקד, מהם 40 אלף מיועדים לייצוא. הנגב משווע לפיתוחו והוא פותח רבות בשנה שחלפה. נסללה מסילת הברזל המקשרת בין חיפה בצפון ובאר שבע בדרום. בעבודה הקשה והקדחתנית נטלו חלק פועלים ותיקים ועולים חדשים, אלה בצד אלה. לגמל ולמכונית קם מתחרה נוסף בנגב, הרכבת, וזו גומעת את המרחקים, רכבות מספר ביום. הן מובילות תוצרת חקלאית ופוספטים וברום ואשלג ואבני סיד, מהן אפשר לחצוב פסלים ואנדרטאות לתפארת. עם התעצמותן של מדינות ערב והגברת כוחן הצבאי, נחלץ צבא הגנה לישראל להגן על ביטחון מדינתו, להגביר חילו ולהאדיר כוחו. השנה הגיעו ארצה שתי המשחטות, יפו ואילת, אשר נוספו לחיל הים הישראלי. צבא מאומן ודרוך ייתכן רק כשצוות מפקדים מאומן לו. במסדרים חגיגיים ומפגני תרגילי סדר סיימו קורסים של מפקדות ומדריכות חן את אימוניהן. בנות אלה הצטרפו אל צוות הפיקוד המעצב את דמותו של חיל הנשים. הרמטכ"ל רב-אלוף משה דיין סקר מסדרים רבים השנה. כך הושלו מפקדי צה"ל בשנה התשיעית לעצמאות.
פעם תותחן, תמיד תותחן. חיל הקומטות השחורות הפגין את יכולתו בכנס רב רושם אשר נערך באצטדיון רמת גן. לאחר מצד צבאי הפגין החיל את יכולתו בהציגו בפני קהל רבבות את סוגי תותחיו השונים בפעולה. האזרח האפור התנדב לכל משימה בעקבות פעולות הפידאים. עדה קרן המגן, עדים הביצורים אשר לחופרם יצאו הכל, גברים, נשים, נערים וזקנים. בגבולות הופרדו התושבים מצפירות האזעקה מיריות בדמי לילה. ילדים אשר יצאו מן המקלט ומן הבונקר מצאו את ביתם הרוס לאחר שנפגע בהפגזה. כדי להגן על השלום יש להילחם בעדו. ההריסות קוממו, היישובים חוזרים למסלולם ושוב מלאכה בשלח כשהם באים זה בצד זה. בתים שלווים ורוגעים לא הרחק ממרכזי ערים הותקפו על ידי חוליות פידאים. אבות משפחה, נשים וילדים נפגעו. הפקודה ניתנה לתוקפים לזרוע פחד וחורבן בכל מקום. תגובת ישראל לא יחרה לבוא. אור ליום ה-29 באוקטובר יצא צבא הגנה לישראל להלום באויב המצרי ולסכל את מלחמת השמד נגד ישראל. חיילי המילואים שנקראו אל הדגל מן השדה, מהסדנה, מן הכפר ומן העיר נוספו להגביר חילו של הצבא הסדיר. יחידות שדה ושירותים חברו יחד במבצע הגדול. שעת האפס הגיע. בשילוב כוחות שריון ורגלים נכבשו מוצבי האויב הראשונים. צהל ניצח במערכה. בשבוע הקרבות ניגרנו שתי דיוויזיות של האויב ויחידות השריון המצורפות עליהן. קדימה, קדימה. כמויות עצומות של נשק חדיש ושלל הושארו על ידי האויב במצב תקין ומוכן לפעולה. חמשת אלפים שבויים נשבו על ידי כוחותינו. עם תום קרבות שבעת הימים, תוהר כל חצי האי סיני לרבות רצועת עזה מכוחות האויב, ממיצרי אילת ועד רפיח אל אריש קנטרה, ומניצנה עד ים סוף בדרום. בשעת סיורו בסיני אמר שר הביטחון, בתנופה אדירה משולבת של חילות צהל הושטתם יד לשלמה המלך שפתח נמל אילת כנמל הישראלי הראשון ומשם הוביל אוניות תרשיש. מלחמת סיני הביאה בעקבותיה מלבד ביאור קיני הפידאים וסיכול מזימת המצרים להשמידנו הישגים מפוארים אחרים. חיל הים הישראלי הערך את נשיא המדינה מר יצחק בן צבי ורעייתו אשר סיירו במשחטות אילת וחיפה. אברהים אל-אוול, המשחטת המצרית לשעבר, הפכה להיות חיפה, וספינות הטורפדו הישראליות מתמרנות מאחוריה. לאחר מסע של 12,500 מילין שנמשך 42 יום הגיעה אוניית חיל הים הישראלי מזנק אל חוף אילת, ובכך נפרץ נתיב המים הישראלי לדרום. בדרכה עברה מזנק את מפרץ שלמה,
ותותחיה ניצבו מול התותחים המצריים, אשר בהתאם להבטחות האום לא עוד יחסמו את נתיבי המים לישראל. ארבעת השבויים הישראליים אשר נשבו על ידי המצרים הוחזרו למולדתם. שלושה מהם נשבו עוד לפני מבצע סיני, ואחד מהם בזמן המבצע עצמו. מאות ידידים וקרובי משפחה באו אל המחסום לקבל את פני יקיריהם. כדי להדביק את ההוצאות הכספיות העצומות אשר היו כרוכות במבצע קדש, הוכרז על מלווה הביטחון בסך 40 מיליון לירות. ראש הממשלה ושר הביטחון קרא להגברת כוחו של צהל וכוח חיל האוויר בעיקר. עצומות ישראל הובאו לפני עצרת האום, ולאחר שיחות מדיניות עם ראשי ארצות הברית והאום, הודיע ראש הממשלה ושר הביטחון מעל בימת הכנסת על החלטת הממשלה לפנות את רצועת עזה ומפרץ שלמה. לאחר המאבק הצבאי החל מאבק מדיני חמור בארגון האומות המאוחדות. שגריר צרפת בישראל, מר פייר ז'ילבר, אמר: עכשיו היחסים בין צרפת לישראל הם יותר ממצוינים. הידידות הקיימת בין שתי המדינות היא ידידות כפולה. ידידות בין שתי הממשלות וידידות בין שני עמים. בימים טרופים אלה, אשר בהם כל העניינים של העולם החופשי אינם נהרצים באום על ידי רוב בנדום, ימים אשר בהם העקרונות של הצדק קורחים ברך בפני האינטרסים של הנפט, בימים אלה צרפת עומדת יחידה למין ישראל להגנת צדקתה. מצרפת הגיעו לישראל מטוסי מיסטר 4 אשר הצטרפו לחיל האוויר. טייסינו למדו להכיר את המטוס מקרוב. הטייס חובש את קסדתו הלבנה, מרכיב את האוזניות, מחבר את מערכת החמצן, והנה הוא מוכן להמריא אל על. ההסגר אשר הוטל על אילת נפרץ בעקבות מבצע סיני, ונמלה הדרומי של המדינה מתפתח והולך להיותו ראוי לשמו. צינור הנפט מאילת לבאר שבע הושלם. הושלם בצעדים שרק מעטים כמותם בעולם כולו. 234 קילומטר של צינורות הונחו במאה ימים. הסנונית הראשונה אשר עברה את המיצרים הגיעה בשלום לאילת. האונייה הדנית בירגיטה סוף. לאחריה הגיעה המכלית האמריקנית קרן הילס, אשר הביאה לנמל אילת מטען ראשון של דלק במשקל 16,500 טון. מכלית זו עוד היא ועדות להיות מפרץ אילת נתיב מים בינלאומי. הנפט מועבר למכלית של ספירה שעל החוף, ומשם דרך צינור הנפט החדש הוא זורם צפונה. זאת אשר עבר עלינו בשנה התשיעית לעצמאות. מתוך אמונה וביטחון בשלמות משקנו, בביסוס מצבנו, אנו צופים וצועדים לקראת העשור הראשון.